אז אנחנו בשיעור 14, אני חושב, ונפתור שאלה שעוסקת בלהוכיח שמרובה הוא מקבילית. אני לא אכתוב בשאלה הזאת טענה ונימוק, אחת לכמה. אני אעשה טענה ונימוק עד שנשתחרר מזה לגמרי. במרובה ABCD, מרובה ABCD, זה לא מקבילית. AF חוצה את זווית BAD. טוב, כבר סימנתי את הנתונים. AF חוצה את זווית BAD, אז קראתי לה זווית A1 שווה לזווית A2, נכון? אם הוא חוצה, הוא מחלק זווית לשני חלקים שווים. קראתי לה אלפא ואלפא. CE חוצה את זווית BCD. CE חוצה את זווית BCD, חוצה את זווית הזו. כלומר, זווית C1 ו-C2 שוות, הוא חוצה אותם שני חלקים שווים, קראתי לזו בטא וזו בטא. זו וזו לא שוות, זו לא מקבילית, אמרו לנו מרובה. בואו נראה, המשך הנתונים. EB שווה ל-DF. אוקיי, סימנו. AD שווה ל-BC. סימנו. AF שווה ל-C, את זה עוד לא סימנתי. AF שווה ל-C. צריך להוכיח ש-ABCD זו מקבילית. בסדר? אז לא לקפוץ ישר ולהגיד, הנה. AD שווה ל-BC, צלעות נגדיות שוות, אז המרובה המקבילית לא. אנחנו צריכים שכל זוג צלעות נגדיות יהיו שוות. זו וזו שוות, סבבה. אבל מה עם AB ו-DC גם צריכות להיות שוות? אז זה לא. אבל יש משהו שממש בולט לעין. חפיפת משולשים, ממש, כאילו צלע, צלע, צלע. תראו, זו שווה לזו, זו שווה לזו, וזו שווה לזו. אם ככה, המשולשים חופפים. אם הם חופפים, תסתכלו מזו זווית המתאימה. זו, זווית A1, היא שווה לזווית C1. זמבך, זוויות מתאימות במשולשים חופפים, כמו שלמדנו. אז אפשר לקרוא לה במקום בטא, נקרא לה אלפא. זווית A1 שווה לזווית C1, בגלל הזמבך. אז מה אנחנו מגלים? שבטא שבעצם שווה לאלפא, אז זווית C שווה לשתי אלפא, וזווית A גם שווה לשתי אלפא. אז יש לנו את זווית A שווה לזווית C. זה עדיין לא מספיק. אבל גם זווית D במשולש ADF שווה לזווית B במשולש EBC, זמבך. זווית B שווה לזווית D. מה גילינו? זו שווה לזו, וזו שווה לזו. אם במרובה כל זוג זוויות נגדיות שוות, כל זוג זוויות נגדיות שוות, אז המרובה הוא מקבילית. מכאן נובע ABCD מקבילית. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.